אז שוב, שלום לכולם. רבים מכם שואלים אותנו, איפה אפשר לטייל באזור? אז בואו נגלה לכם כמה פינות קסם במרחק הליכה. ממש כאן, בצומת גילון, מסתתר לו קניון בית הכרם. אחת הפנינים הכי יפות באזור. דמיינו לעצמכם מסלול קסום שמתחיל ביער ירוק, ממשיך אל גשר תלוי מעל ואדי עמוק ומוביל אתכם למפלי מים שוצפים. בחורף המים גועשים בעוצמה והטבע במיטבו, הכל ירוק ופורח. המסלול הוא מסלול מעגלי וקצר, מתאים לכל המשפחה, והכי חשוב, נגיש לכולם. יש חנייה מסודרת, שבילים נוחים, ואפילו גישה לכיסאות, גלגלים ולעגלות. חלק מהמסלול, כמובן. לאורך כל הדרך תשמעו את רח השמיים, תריחו את היער ותרגישו כאילו גיליתם מקום סודי שרק אתם מכירים. במרחק דקות ספורות מצפור מיכל. פינת חמד שקטה עם נוף עוצר נשימה למפרץ חיפה ועמק זבולון. מקום מושלם לעצור, לנשום ולהתמלא באנרגיות. ואחרי שהתאהבתם בנוף, אתם מוזמנים להתפנק אצלנו בעגלת הקפה ברקה בגילון. קפה איכותי, אוכל טעים ואווירה מושלמת על ההר. מחכים לכם שישי שבת עם חיוך וריח של קפה טרי.